בוקר טוב! יום ראשון הרוטריפ שלנו, התחלנו בפאי, המטרה שלנו להגיע עד לאוס. זו יאללה, בואו תצטרפו אלינו. את היום התחלנו בלהחזיר את הרכב והקטנוע, והיא כבר חיכתה לנו הסעה. העמסנו את כל התיקים, יצא יותר ממה שתכננו, אבל ככה זה שומרי כשרות, זה המצב. ויאללה יוצאים, מנצלים שכולם רעננים וגורמים קילומטראז'. ומתחילים לרדת בפאי בכביש הידוע, 1095 המפורסם, שמלא בפיתולים, ויחד עם הגשם מעט לנו תנצייה. והגיע הזמן קפה, רק הכננו את הרכב, הריח של הקפה היה משקר. הם קונים את הפולי קפה שלהם ממש בחנות, והקפה פשוט מושלם. בזמן שהתיישבנו לשתות קפה, הילדים הכילו את הכבשים שרצו לקראתם. מדהים לראות איך תמיד חיות מרגשות אותם. משם המשכנו לנקודה הבאה, מקום מתואר להחריד, סגנון אסיאתי, מקום מושקע עם מפלים ושבילים, מלא פרחים ומלא ירק. כל המקום מפוזר בהתזות מים עם ערפל מלאכותי, מה שנותן מסתורין למקום. יש מלא אזורים של מתקנים לילדים ואפילו טירה עם מבוך מגניב. יש פינת חי קטנה וחמודה, היה עצוב לראות שם גדיים ממש בני יומם. קנינו מזכרת קטנה וממשיכים. עשינו עצירה להכנת אוכל, אנחנו כבר מיומנים ומתקתקים ארוחה בשניות. בזמן שאנחנו בדרך לטילות טרקטרונים, התחיל גשם זעלפות, השתדלנו לא להתבאס. קצת הדרכה ויצאנו לדרך. עם איזה נוף מטורף. בדרך עברנו ליד פארק פילים, והפילים ממש עברו לידינו. וואו, זה היה פשוט מושלם. בחזור עברנו דרך שדות, והמדריך כתב לנו סוג של ליצ'י שווה. ואז שוב התחיל גשם פסיכי, אבל אותנו זה רק מדליק יותר, וסיימנו עם חיוך ענק. משם לדירה שלנו שנמצאת בצ'נדאי. הגענו לדירה המושלמת מול הר צ'נדאו המושלם. העננים מעליו הוסיפו לו עילה. הטעם של הקפה מול הנוף היה מדהים. התחלנו להכין ארוחת ערב וגילינו שחסרים לנו מוצרים. אז קפצנו למסעדה המקומית והביאה לנו עלי כפאו ופלפל חריף, ותקתקנו פת כפאו מושלם. וזהו חברים, ככה נגמר יום ראשון לרוטריפ שלנו. רוצים את כל המיקומים והמידע, הגיבו אני והכל ישלח אליכם בפרטי. אל תשכחו לצטרף גם מחר.